עוד יישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן לדוד ורחל שלום, שילחם במזל טוב ובהצלחה. בהצלחה לזוג הצעיר באושר ואושר, ונקווה לראות אתכם בעזרת השם בארץ. היא היקרה, שיהיה לכם במזל טוב, ולאחי היקר כפרה עליך, שנזכה לראות אותך בארץ ישראל עם אשתך והחתן והכלות והנכדים וכל המשפחה, נזכה להתאחד בארץ ישראל, שתזכה להוביל את רעות בשמחה עם אשתך וגם אביטל ורחל היקרים לנו מאוד. אנחנו מאחלים לכם מזל טוב, ולזוג הצעיר ירון ואביטל. אוהבים אתכם, חיים מאושרים שיהיו לכם. Congratulations, we all love you. טל וירון היקרים, רצינו רק לאחל לכם מזל טוב. הרבה אושר, בריאות, אהבה, אחווה, שלום ורעות. אוהבות אתכם המון, אנחנו. זוג היקר, שיהיה לכם מזל טוב בעזרת השם, תזכו להקים בית נאמן בישראל ותזכו שלכם דרך שקמה בקרוב, ובעזרת השם נראה אתכם בקרוב בארץ ישראל. כל ששון וכל שמחה, כל ששון דוד מלך ישראל, חי וקיים. וסימן טוב ומזל טוב ומזל טוב, דוד כפיים. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב. אביטל, האהובה שלנו והיקרה שלנו, אנחנו שמחים שאת מתחתנת, מזל טוב, הרבה אושר. כולנו התכנסנו כאן להרים כוסית לחיים ולהגיד לך שאנחנו אוהבים אותך. מזל טוב, שיהיה לך הרבה אושר והרבה שמחה והרבה בריאות, וכמו שאת רואה, אני כאן מוקפת עם הנכדים האהובים שלי. יש לנו פה את רצות הבת של תהילה. מזל טוב. יופי, יש לנו פה את הדס, הבת הבכורה של אלה. אלה תצלמת, הדסי. תגידי שלום. שלום. הדס. ויש לנו את הנסיך הקטן. הבן של אילת. אסף, הבן של עוד יישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים. וירון, המון מזל טוב, הרבה אושר, שמחה ואהבה. שתזכו הרבה שנים ביחד. וזהו, אוהבים אתכם. אביטל וירון היקרים, אנחנו מאחלים לכם הרבה מזל טוב, שהבית שלכם יהיה מלא בשמחה, בהצלחה, באושר, בבריאות. אנחנו מקווים מאוד לראות אתכם בארץ בקרוב, אוהבים אתכם ומתגעגעים, כל המשפחה. אביטל וירון היקרים, אני מצטרפת לברכות של כולם, ומאחלת לכם המון מזל טוב, ובריאות, ואושר, ושמחה, ומקווה מאוד שבקרוב אנחנו נתראה, או שאנחנו נגיע אליכם או שאתם אלינו, ואני כמובן מתנצלת על זה שנבצר מאיתנו להגיע לאירוע. אנחנו מקווים שאצל רעות זה כן יקרה. למשפחת איבגי, לירון, לאביטל, אנחנו מאחלים לכם מזל טוב,
נפתח בזה שאנחנו מאוד מתנצלים שלא הסתדר לנו להגיע לכם לאירוע. אנחנו מאוד רצינו וזה לא יצא לפועל. אנחנו מקווים בעזרת השם שבקיץ הקרוב כל המשפחה תגיע לראות אתכם וגם להכיר את ירון. כמו כל אירוע יש את החלק של הברכות, שעל זה אנחנו לא מוותרים אפילו כמרחק הגדול. מכאן אנחנו שולחים לכם את הברכה שלנו, שיהיה לכם מזל טוב, שהבית שאתם עומדים להקים יהיה בית מאושר, מוצלח, שתשרה בו הרבה שמחה ואושר. בכל אירוע, כמו שאמרתי, יש כמה חלקים ויש גם חלק של המטעמים שאתם תחגגו ביום ראשון את האירוע. אנחנו נחגוג יחד איתכם, כל המשפחה תלך למסעדה, נשב, נאכל דברים טעימים, וביום שני אנחנו נשלח לדוד את החשבון. ודבר נוסף, המשפחה בארץ ישראל כל כך מתפללת לדבר אחד, ואני רוצה להעניק לכם איזושהי מתנה. חלקת אדמה בארץ ישראל. נכון שזה קטן, אבל כמו שאני מכיר אתכם, אתם אנשים צנועים, ואנחנו מתפללים מכל הלב שתזכו להגיע לארץ ישראל, שתמצאו את הכוחות, את המשאבים, את המאמצים, כדי לבוא להיות איתנו כאן בארץ ישראל. שיהיה לכם מזל טוב, בריאות, אושר. זה מספיק. וכל שמחה, כל חתן וכל כלה.